שלום, אנחנו היי, שוב בערוץ הפודקאסטים 555 בשרשרת של גיל הזהב. אני דרורית אמיתי דרור, יש לי זכות מיוחדת לראיין מישהי שהיא האדם כמעט הכי קרוב לי בעולם, בדיוק כמו ילדיי ומשפחתי ובן זוגי, שאני מכירה אותה מיום שהיא נולדה, היא מכירה אותי מגיל 3 ורבע, וזו אחותי היחידה. וואו, דרורית. דרורית בשבילי. אני חושבת שאני אחת והיחידה שעדיין קוראת לך דרורית. כמעט, כמעט, כן, כמעט, כן, כמעט. כן, כן. ואני... ואחותי היא אורנה פלג, גרה בכפר תבור, עברה מן העיר אל הכפר, אה, אימא לשלושה, אשתו של מורדי, מטפלת זוגית ומשפחתית, מנחת קבוצות, מדריכת מטפלים, מדריכה של צוותים בטיפול אישי ובטיפול זוגי, אחת ויחידה, ובשבילי בוודאי אחת ויחידה, אחותי היחידה. הרבה מאוד שנים, שנות קשר יש לנו. דיברנו המון, קשקשנו המון, ברברנו המון, שתקנו המון, אבל אף פעם לא ראיינתי אותה. זה אז חדש, זה חדש גם עבורי לחלוטין, ואני נורא מתרגשת, ואני מאוד מוחמאת מזה שאת הזמנת אותי, וזה משהו חדש בקשר בינינו, כי עד פה לא התמזל מזלנו להיות במין סיטואציה כזו, ואני בטוחה שהמקום הכי בטוח בשבילי זה לעשות את זה איתך, ויהיה לנו מעניין ונעים ביחד, כי אני אוהבת אותך מאוד נראה ומעריכה יפה, אותך מאוד. אהובתי. ואנחנו נדבר היום על דברים שהם מעניינים אותי בשלב הזה של החיים שלי, שזה שלב מבוגר בחיי, שבו אני שואלת את עצמי שאלות שהן ככה יכולות להיות קונפליקטואליות לכל אדם, ובוודאי לנשים נראה לי. לגבי המקום שלי היום סביב עבודה, המשמעות של העבודה עבורי, המשמעות של טיפול באחרים, המשמעות של לצאת לשלב חדש בחיים, שהוא שלב שיש איזו תחושה שאני לא יודעת עד כמה היא באמת נכונה עד תום, אבל תחושה שזה one way, שאני מסיימת עבודה, אז אני לא אחזור יותר לאותה פאזה של אישה עובדת, שיום יומה הוא כזה שקמה לעבודה וכולי, וזו בחירה, בחירה שהיא חלקה מודעת, חלקה לא מודעת, ואני עסוקה בה, ואני יודעת שהרבה מחברותיי עסוקות בה, ואני פוגשת אותה די הרבה בחיי היום יום, שאנשים שואלים אותי, את עובדת? את עדיין עובדת? מה, את עובדת? וואו, את מין, עובדת? כן, שאלות שקצת אני מנסה לפרשן אותן, והכל כמובן זה פירוש, וכל כל חוויה היא רק הפירוש שאנחנו נותנים לה, אז גם כאן זו החוויה שאנחנו נותנים לה את הפירוש שאני נותנת לה את הפירוש, רגע, זה בסדר, זה לא בסדר, זה נכון, זה לא נכון, עד מתי, איך, ואני מוצאת שהשאלות האלה הן נשאלות הרבה, והן לא נשאלות כפי שהיו נשאלות פעם, כי פעם הן היו נשאלות, ברור שאת עובדת, אבל במה את עובדת? אחר כך זה היה, את עובדת, אחר כך את עדיין עובדת, ועכשיו מה את עובדת? והתדהמה הזאת שבעיניי מתפרשת כתדהמה, היא ככה שאלה שאני ערה גם לשאלה וגם לתשובה שאני נותנת לעצמי, שהתשובה היא כזו נעה ונדה בין להגיד כן אני עובדת, לבין מעט אפילו להתנצל ולהגיד כן אני עובדת אבל פחות מאשר פעם, לבין להגיד כן אני עובדת אבל אני מתכוונת לסיים עוד מעט, וכך אני נעה בין הקולות השונים שבתוכי, קצת כדי להצדיק, קצת כדי לתרץ, קצת כדי להשוויץ, קצת כדי להתגאות במי שאני, קצת לשמר זהות שהייתה וזהות שקיימת, קצת להגיד רגע, אבל אולי מה זה אומר שאני עובדת? זה רק זהות שאני גאה בה ונעימה לי ומהנה אותי,
או שאולי זה גם איזושהי דרך לשמר משהו מפחד מה יהיה בעתיד, איך זה לא לעבוד, כי כל מי שאני פוגשת אומר שזה פנטסטי, כן? אני עוד לא פגשתי בכל אופן מישהו שאומר שיצאתי לפנסיה ואוי איך אני מצטערת, הייתי חייבת להמשיך לעבוד, מה עשיתי? כל אלה שאני פוגשת בכל אופן אומרים וואו איזה כיף לנו בפנסיה וכמה טוב לנו לא לעבוד, והחד משמעיות הזאת של מי שיצא מהעבודה למקום שהוא לחופש גדול. בחופש גדול, החד משמעיות שזה באמת חופש גדול וכיף, היא קצת מעוררת אצלי איזה ספק וחשד, של אולי זה לא עד כדי כך, ואולי יש דברים יותר מורכבים. תגידי, מה חשבתי, יהיה? אמרת כל כך הרבה דברים חכמים שאין לי מה לשאול עכשיו. יש לך הרבה מה לשאול. אני אגיד לך מה, אחד מכיוון הדברים, שאני... רק רגע, סליחה רגע דרורי, שאני חשבתי עליהם כשחשבתי על המפגש בינינו, זה שבצעירותנו ובילדותנו את היית שואלת, והיו לך המון שאלות. ואני הייתי זאת שהיו לה הנחות ותשובות ודברים שהיו מובנים מאליהם. והתפקידים שלנו בתוך המשפחה והשלב שבו נולדנו ודברים שונים שאם תרצי נפתח אותם, יצרו איזשהו מצב שדווקא את אלופה בשאלת שאלות. קודם כל, אם את ואת, תרצי לפתח אותם, זה החצי שעה שלך, זו החצי שעה אוקיי. שלך. אבל אני יכולה להגיד שמכיוון שאני אשתה כל החיים 3.5 שנים לפנייך, מה שיש לו גם כמה חסרונות, אבל הנה, יש לו גם איזה... אני יכולה להיות המוליכת דרך, כי כל דבר כבר, אני כבר אולי ניסיתי קודם, ומכיוון גם שאני החלטתי על יציאה לפנסיה, ממש בשלב שבו יכולתי לצאת לפנסיה, ואני מנוסה כבר בלהיות בפנסיה, אז אולי יש לי כמה תובנות שמצפות עוד לך, ומה שמעניין זה, אותי כרגע, זה איך את עכשיו עם העבודה שלך. כשאת יודעת שזה על הקו הזה כבר שאולי הולך לקראת פרימה, ואולי לא, ואת עובדת עם שאלה טובה מאוד. אנשים, ואני שאלה טובה, יודעת, סליחה. אני יודעת כמה את מסורה לאנשים שאת איתם, שזה הופך גם את היציאה לפנסיה למשהו הרבה יותר מסובך, כי זה במרכאות כפולות ומכופלות, כאילו לעזוב אנשים אולי לפעמים באמצע הדרך. זה לא להניח את העיפרון במשרד, אלא זה תהליך לגמרי אחר, שבו יש לך עוד את כל היכולת והרצון והשאיפה והכוח והמקצועיות לעזור, לתמוך, לקדם, קחי את כל המילים, ו, ובאיזשהו שלב את אומרת, כרגע אני הולכת לחשוב אולי יותר על עצמי, ומה נכון לי, ואיך אני יכולה בתוך זה לשלב את מה נכון לי ולמטופלים, לי ולמודרכים. השאלה באמת נהדרת עבורי, כי אני חושבת גם עליי וגם על המטופלים, מה המשמעות של עזיבה, או יש שיגרו, יחוו את זה כנטישה, אה, ומהם הצרכים שלי לנוכח הצרכים של המטופלים. המקום הפחות מדויק בשבילי בשאלה שלך זה שאיך אני מרגישה עם זה שאני כבר על קו הזינוק לצאת, להפסיק לעבוד, וזו לא התחושה שלי. כשאני ככה שואלת את עצמי, האם באמת אני נכונה, מוכנה, צריכה, רוצה לצאת לחיים של ללא עבודה מסודרת כזו, יש עבודות שונות אחרות, התשובה היא לא. התשובה היא שבשלב הזה של החיים שלי, נטיית הלב שלי והתפיסה שלי את עצמי, את הזהות שלי, את השייכות שלי, השייכות המקצועית, השייכות החברתית, המקום שבו אני מרגישה את עצמי, לא נוח לי להגיד במיטבי, אבל הנכונה לי, הגרסה הנכונה לי של עצמי, שהדברים היותר נכונים עבורי באים לידי ביטוי, זה הגרסה שאני חיה אותה.
וכך שלחשיבה, הקונפליקט הוא לא חי בתוכי כרגע, הוא חשיבתי, הוא מקום שאני שוקלת אותו ככה בראייה עתידית, אבל הוא לא חי כרגע. אבל השאלה היא מאוד נכונה, אני אפילו יכולה לומר שחלק מהמשפחות שאני עובדת איתן זה משפחות שכולות, גם במלחמה האחרונה, גם משפחות שכולות משנים רבות, והמקום כמובן של אובדן ושל נטישה ושל רעידת אדמה, אני עבורן זה לא רעידת אדמה אם ניפרד, אבל היא כמובן מחיה, רעידת אדמה שהייתה להם, היא חוויה מאוד לא פשוטה. יש אם שכולה ככה, אולי אספר את זה בצד של הדברים, שבפגישה הרביעית חמישית שפגשתי אותה, היא אמרה לי, שאלה אותי בת כמה אני, ופעם בצעירותי כשהיו שואלים אותי שאלה כזאת כמטפלת, הייתי מנסה להבין מאיפה באה השאלה, מה מקורה, מה היא משרתת וכולי. עברתי בחיי את השלב הזה של להתעניין ולא לענות, ולהעביר את השאלה למקורה, וזה עשינו בשלב יותר מאוחר. אלא בשלב ראשון אמרתי לה בת כמה אני, והיא אמרה וואו וואו, הייתי כבר במספר טיפולים, ועד שמצאתי מטפלת לרוחי, את עכשיו עוזבת? וכשהיא אמרה עכשיו עוזבת, בשבילי זה היה לא עוזבת את הקליניקה, אלא הולכת לעולמי, כי זאת הייתה גם החוויה בחדר של מוות ושל חוויה של תום, והיא אמרה את זה בבהלה באמת, ואני התייחסתי לזה כפי שהתייחסתי, אבל החוויה היא גם שרואים מטפלת בגילי, זה לא מטפלת בת 30 שלכאן ולשם, יש משמעות אחרת בלפגוש דמות שמזדהים איתה בדרכים אחרות ומוצרים דרכים השלכתיות אחרות לדרכה להבין את עצמנו מאשר מטפלות או מטפלים בגילאים צעירים יותר. אז החוויה הזו היא קיימת אצלי והיא קיימת גם אצל המטופלים. אמר לי גם מטופל אחד, תשמעי שלא תעזבי אותי ככה עכשיו שאחרי כמה מפגשים אנחנו עושים עסק בינינו, ויש אנשים עם בוחן מציאות תקין, רואים מול מי הם עומדים והם מבינים את המשמעות של הגיל, גם אם אין נטישה, הגיל גם יש לו משמעות בחדר הטיפולים. אמרה לי ביתי הצעירה, משהו גם לנכדתי של ביתי הצעירה, שאלה אותי גם כן, סבתא, ממתי את חוקרת וממתי את ככה שואלת אנשים לגבי דברים, וגם בצעירותך את במילותיה את היית ככה שואלת שאלות, ולא, דווקא הגיל עשה מחסד, בהיבט הזה הגיל והניסיון והדרך שעברתי, ואני היום שואלת את עצמי הרבה יותר שאלות מכפי ששאלתי פעם, שזה אולי לזכות גילנו הבוגר, אבל יותר מתבוננת החוצה, פנימה, מאשר פעם, אבל יש משמעות לגיל. אז השאלה היא באמת לאיפה זה לוקח את המטופלים, ואותי היא שאלה מצוינת, כי יש גם לגיל וגם לאפשרות של באיזשהו שלב של פרישה מהמקום הזה, משמעות אדירה בחדר הטיפולים. אני רוצה, קודם כל, אני חושבת שזו שאלה עקרונית, וברור לי שאת מתלבטת בה, כי בעיניי, את אולי לא היית ילדה בעיני עצמך ששואלת שאלות, אבל את תמיד היית הילדה והנערה והאישה והבוגרת והכל, שיודעת להקשיב יותר מכל אדם אחר שאני מכירה. ולהקשיב זה גם להיות אמפתית, וגם לשים לב לדקויות, אין לי ספק שכשתחליטי על הצעד הזה, גם עם המטופלים וגם עם עצמך, את תעשי את זה בצורה הכי טובה שאפשר. אבל אני רוצה רגע לעבור בכל זאת אלייך. מה, אחותי? למה זה אומר לגבייך? אני יכולה להגיד לך מעצמי, אחת ההחלטות הטובות שעשיתי, זה כשעזבתי, כשעוד היה לי טוב בעבודה. כשהרגשתי שעוד יש לי מה לתת, במידה מסוימת, אני עברתי ממקום עבודה אחד למקום עבודה שני, פעם אחרי 18 שנה, אחר כך אחרי עוד כמה עשרות שנים, אז גם את הקודם עזבתי שהרגשתי שיש לי הרבה מה לתת, אבל דווקא הרגשתי שהסביבה, אולי במקרה שלנו כאן זה כבר רגיל, לא נותנים לי להיות ממש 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 בשיאים. בפעם השנייה עזבתי כשידעתי שאני יכולה לעשות המון, ונהניתי להתכונן לעזוב. נהניתי לחשוב על זה, ומה שאני יכולה להגיד לך שאצלי, זה אולי רק אצלי קרה,
זה שלקראת העזיבה התחילה להיות תשוקה אדירה כבר להגיע ליום של העזיבה. זאת אומרת, עברתי איזשהו מהלך שבו שכנעתי את עצמי אולי, או הרגשתי שאני עושה את הדבר הנכון לי. אני לא טיפלתי באנשים, אני עשיתי דברים אחרים, אבל עבדתי עם אנשים, תמיד עם אנשים, הדרכתי אנשים. זה לא היה אבל תהליך כזה כמו שאת מתארת בחדר טיפולים, אז הקשר הוא אחר. וזה היה לי מאוד טוב לעזוב. אז זה דבר אחד, על לעזוב כשאת עוד לא עייפה, שבעה ומטושטשת כבר כשאת נכנסת לחדר טיפולים, מרוב רצון לצאת משם. דבר שני שאני יכולה להגיד על עצמי, זה שהיה לי המשהו האחר שחיכה לי. מבחינתי זה היה ציור, וזה עדיין הציור, וזה עיסוק שהוא היום עבודה פול טיים ג'וב, שהוא לא עבודה בשכר, אבל הוא עבודה, הוא משהו שאני מושקעת בו לחלוטין. וזה הדבר השני, שאת, וכל אחד אחר, אבל מבחינתי את, צריכה למצוא לעצמך את המשהו האחר. עם כל זה שאפשר להיות סבתא במשרה מלאה, אימא במשרה מלאה, בת זוג במשרה מלאה, קוראת ספרים במשרה מלאה, הולכת לחוגים במשרה מלאה, זה לא מספיק בעיניי. את צריכה את המשהו שהוא רק שלך ושהוא ממלא אותך תשוקה וסקרנות. וזה חיפוש ענק שצריך לעשות אותו עוד בתוך העבודה. אני חושבת שאת צודקת, מאוד צודקת. נו, בשלב, לא, אני חושבת שכל מה שאת מתארת כרגע, בשלב הזה, נמצא אצלי בתוך המקום שאני חיה אותו, שהוא העבודה וכל מה שבפריפריה שלה, ואני מרגישה שאני זכיתי, ואני מקווה שגם מי שאיתי זוכה, להיות במקום שהעבודה היא עבורי גם הרפתקה, גם דרך אולי אפילו להיות סופרת מסוימת, כיוון יש דרך שאני יחד עם המטופלים כותבת יחד איתם את סיפור חייהם בגרסה שהם היו רוצים לחיות אותה, בווריאציה הטובה ביותר שהם רוצים להרגיש בתוכה, ואני מרגישה שאני ככה באיזושהי דרך כותבת יחד איתם ספר ועוד ספר ועוד ספר. אני מרגישה שאני באיזושהי דרך אפילו גם מציירת כמוך בתוך העבודה. אני מרגישה שאני משתמשת המון במטאפורות, והחשיבה שלי מאוד בתוכי, חשיבה מאוד ציורית. מאוד דרך תמונות ודרך ציור שאני חווה אותו ומציירת בדמיוני הרבה דברים תוך כדי הטיפול. ש... שעוזר לי מאוד גם להתקרב לאנשים בדרך של שיתוף בחוויה מטאפורית כלשהי. אני מרגישה שניכם גם באותו צבע. שמה? אני אומרת, אולי אתם שניכם אז באותו צבע, או בצבעים שמשלימים אחד את השני. אולי ואולי לא, זה לאו דווקא. אני חושבת שלפעמים דווקא המקומות השונים יוצרים איזה חוויה מאוד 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 מעשירה. נכונה, וזה גם לא החוויה שלי עם כל מטופל וגם לא החוויה שלי תמיד, אבל אני יכולה להיעזר בחוויה הזו גם. אני מרגישה יש לי איזו השראה, אני לא יודעת, המילה השראה היא מילה שאני לא כל כך חושבת שהם משתמשים בה די, אני חושבת שהיא קצת פחות מדי בשימוש, כי איפה יש לנו השראה, אם מדברים על משמעות, משמעות זו מילה מאוד ככה פופולרית. מאוד משמעותית, כן, כן. אבל המילה, אולי בתוך משמעות גם יש השראה, אני חושבת שיש לי הרבה השראה בפן הטיפולי, שאיזשהו מקום שהמקום המוכר הזה, שאני כל כך הרבה שנים עובדת בו, ואני מקווה ואני מאמינה שהוא למען ונתינה למטופלים, אבל גם דרך הנתינה הזו יש איזשהו מקום שאני מרגישה את עצמי במספר רובדים, אפילו אני מרגישה לפעמים שאני כאילו זכיתי שאני יכולה לחיות יותר שנים מאשר
יכולתי אחרת, כי אני חיה את עצמי מספר פעמים בתוך חדר הטיפול, וגם דרך הסיפורים של אחרים, אני חיה חיים של המון אנשים. יש לי חוויה כל כך עשירה, שכשאני נותנת לעצמי את התשובה, שכמובן התשובה היא יכולה להשתנות כל יום, כי היא מאוד בתנועה, אבל התשובה כרגע של האם לפרוש או לא, התשובה שלי מאוד, לא אגיד אפילו נוטה, היא מאוד קיימת במקום של לא לעשות את זה ולא להתכונן לקראת, כי אני עוד לא מרגישה את זה. אני חושבת שהדרך שאת רואה את זה היא מאוד נכונה כשזה יקרה. כשזה יקרה, גם כי הייתה נכונה כרגע, לי, זה לא אומר שהיא נכונה לך. לא, אני חושבת שצריך להתכונן למקום הזה, אני חושבת שצריך להכין את המקום הזה, אני חושבת שצריכים כמה שאפשר להכין איזה רובד אחר של קרקע שאפשר לצמוח עליה ודרכה, ובוודאי, מה שאת אבל, אומרת, אבל אורנה, אני בטוחה שזה יהיה כשזה יהיה בדרך, ואני לא חוששת מהמקום הזה, אני לא חוששת מהאין. אני יודעת שגם הרבה מאיתנו יותר קשה להם, אולי כולנו, אני לא יודעת, אבל לרובנו, לאבד משהו מאשר לרצות משהו אחר. ואנחנו, המקום של לאבד משהו שמוכר וידוע וטוב לך איתו, הוא הרבה יותר קשה מאבד מאשר באלף. לאבד באלף, מאשר הכמיהה למשהו אחר. אני אספר לך משהו שקרה לי, קצת אנקדוטה ששייכת ולא שייכת. הייתי בסופר, והסופר המקומי בכפר תבור, וערכתי איזושהי קנייה גדולה, ואז הגעתי לאוטו, פרקתי את כל מה שיש לאוטו, ויש את ה5 שקלים האלה שבתוך העגלה, והתחיל לרדת גשם זלפות, והייתי בדילמה נוראית, האם להחזיר את העגלה למקום שהיא מאוד רחוקה, ואז התקלקל לי אפן, הפן, אפן. וצריך לרוץ בערב לחן הספר ולעשות פן, כשאני צריכה באמת להיראות בעיני עצמי כפי שאני רגילה לראות את עצמי, ומצד שני אני לא רציתי לאבד את מה שיש לי. וזה לא, ששאלתי את עצמי אחר כך, מה, זה בא מקמצנות על ה5 שקלים? לא, לא, לא. זה לא בא מהמקום הזה, אני חושבת שאין, אם היו עושים מחקר כמה אנשים משאירים את העגלות שלהם עם השקל או האגורה, לא משאירים, כי זה שלנו, וזה שייך לנו, וזה איתנו, וזה אנחנו לא רוצים לאבד, זה גם אם חלק המחיר הוא מאיתנו. מאוד יקר. אז השיקול, הרציונליות לפעמים לא עובדת, לפעמים הצורך הוא באמת להשאיר משהו שאת מרגישה שייכות אליו, והוא חלק מתוכך, והוא גם בוודאי מתקן פצעי עבר, והוא גם בוודאי עושה דברים נוספים, והחוויה היא חוויה, אני מרגישה חוויה, אני לא מרגישה עבודה, אני מרגישה שאני אני חושבת בחוויה. שמה שאת אמרת, זה פעם ראשונה שאני חושבת, לא מעט אנחנו הרי מדברות בינינו, נכון, ולא מעט שנים, הרבה, הרבה, כן, אפשר לומר כן, עשרות רבות. כן, פעם ראשונה שאני מבינה שהעבודה שלך זו יצירה. היא באמת זו יצירה, יצירה, זה כן, לא רק העבודה שמספקת ומהנה וגורמת לך להתרחב ולהרגיש בעלת ערך, אלא זו באמת יצירה. את תיארת אותה ממש במילים של אמן ויצירה. ו, ועכשיו אני יכולה, פתאום אני חושבת אחרת. כל פעם אני אומרת לך, רונה, תעבדי פחות, נכון, תנוחי, תעשי כיף, זה הקול של תבואי אימא, יותר זה לתל הקול של אביב, אימא, כן, הקול של אימא, תבואי לתל כן, אביב, נבלה ביחד, יהיה לך יותר זמן, לא תהיי כל היום מהבוקר עד הערב בקליניקה. פתאום אני מבינה שפה אנחנו מדברים על משהו אחר מהמושגים שלי, כמו שאת תיארת עכשיו. את מדברת על אמן שיוצר עולם מאוד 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 מיוחד ושלם, מלא, וקשה לוותר על זה. אני חושבת שאנחנו יוצרות בדרך דומה, כי כשאני שאלתי אותך, האם כשאת מציירת, את חושבת לפני כן, מה תציירי, מה היית רוצה לבטא בציור, וכך את אומרת, לא, אני באה ותוך כדי הדברים קורים. עכשיו, אני יודעת שלא כולם ככה, לא כולם מטפלים, ויש כאלה שמתכוננים רבות לקראת מפגש טיפולי, וגם אני... הנה, בואי נגיד עוד משהו רק אחר. שנייה אחת, רק אני אסיים שנייה אחת. לא, אני אסיים. רגע, בואי נראה הנה, שאנחנו אחיות ואנחנו רבות קצת. פעם רבנו רק מי יכבה את האור שהיינו ילדות. הנה, הגיע הזמן לעשות איזה מריבה. יאללה, שכחתי מה רציתי להגיד. אבל העיקר שאמרת.
באמת שכחתי, הנה הגיל. כן. אני חושבת אז אני בכל זאת אסיים. ב- כן. כי אני חושבת שאת, אולי תזכרי גם, כי את אמרת שאת לא מתכננת מה תעשי ושההשראה אה, באה לך תוך כדי העבודה. אחותך ו- הגדולה, כן, רגע, כן, תגידי. רציתי להגיד, הנה תראי את שתינו, לא התכוננו לשיחה הזאת, לא ידענו על מה נכון, נדבר. אמרנו נכון, מה שיהיה, אנחנו מדברות שתי נכון, אחיות, מה נכון, שיעלה יעלה. לא, נכון, אני אשאל, את תשאלי, את כן, תגידי, אני אגיד, נדבר על זה, נדבר כן, על זה. הנה, בדיוק. טוב, כי אני מרגישה מאוד קרובה אלייך ומאוד אוהבת אותך גם ומאוד מעריכה אני. אותך, ואני יודעת שגם את, אם לא הייתי חושבת שגם את, אני לא הייתי מרגישה אולי ככה. אני באמת מרגישה קרבה מאוד גדולה וביטחון מאוד גדול, ואני לא צריכה את להתכונן, החלק הטוב שלי. גם לקשר איתך אני לא צריכה להתכונן, הוא מוכן כבר, הוא הגיע מוכן. ברגע שנולדתי היה לי מוכן הקשר הזה, והוא קשר נפלא בשבילי, ואני מאוד אוהבת אותך, ואני חושבת מה יהיה? את רוצה שדברים... שנתחיל לבכות באמצע ראיון שיפורסם בכל העולם כולו? לא, לקראת סיום נעשה את זה, טוב. אבל אני חושבת שאנחנו דומות בהרבה דברים ושונות בהרבה דברים. החלק השונה, אני חשבתי, זה כן חשבתי לפני הפגישה הזאת, לא ידעתי אם הוא ייכנס פנימה, אבל חשבתי עליו. חשבתי על המקום בילדותנו, היינו אותם מורים, כמעט באותו שלב בחיים, שהם מאוד יוצאי שואה, אנחנו דור שני לשואה, כן, כן, אבל מאוד אני מאוד בת קלאסי. ראשונה שמתרגלים להיות הורים, בונים משפחה, ואת נכנסת למשהו כבר אחר. נכון, אני גם נכנסתי לשלב אחר בחיים שלהם, נכון, אבל גם אני חושבת שהם השליכו עליי ועלייך דברים שונים. נכון. אני חושבת שבכל אחד מהם, למרות שאבא לא יוצא שואה, אבל אמא יוצאת שואה, ואבא, היו לו את השעות שלו. והייתה לנו גם ממלא, הסבתא שלנו שחיה איתנו, שגם הייתה נכון, אחת שהפסידה את חייה ויקיריה ואת הכל בשואה, כן. נכון, נכון. וכשאת נזכרת במה ובמי שהיינו אז, אה, יש בך המון כאב על המשפחה שהייתה, ואת מאוד מחוברת ומאוד מזוהה עם הכאב של אימא בעיקר, ושל סבתא בעיקר, של ממא'לה וגם של אבא, והם הרבה שיתפו אותך גם לגבי, לא אירועי חיים, אבל לגבי החוויה של השואתית הייתה מאוד מורגשת על ידך. נכון, אני אחרי עליי, שניתחו את הדבר קצת, את יכולת להיוולד למקום יותר עם אוויר. אני חושבת שבעוד דרך, זו גם אפשרות שייתכן, ולא רק ייתכן, היא בוודאי גם קיימת, שאני נולדתי בשלב אחר, והתפקיד שלי לנוכח השלב האחר הוא אחר. אבל אני חושבת גם שבכל אחד מהם גם היו שני קולות, כל אחד שרוצה לשמר מאוד את השואה, נדבר על אמא ומאמא'לה, כל אחד שמאוד רוצה לשמר את השואה ולא רוצה אפילו להיפרד ממנה, כי אז זה להיפרד מהאחות שלי, של אמא שנספתה בשואה, ומבעלה ומההיסטוריה האישית שלהם, ואולי אפילו זה איזה זלות של מה שהיה, זה להיפרד מהמקום הזה. אני שמעתי אותו פעם אחת מאם שכולה שבאה אליי לפגישה הראשונה ואמרה, אורנה, אני מבקש ממך שום שינוי, אני לא רוצה להרגיש יותר טוב, אני לא רוצה להרגיש טוב, אני לא רוצה שתעזרי לי להתמודד, אני לא רוצה חוסן, אני לא רוצה את כל הדברים האלה, אני רוצה לא להיפרד מהבן שלי. וזה היה לי נורא מובן, המקום הזה. אני מקווה שהיום היא במקום אחר לגמרי, והיא הייתה במקום אחר לגמרי. אבל אני חושבת שבתוך אמא ומאמא'לה היה איזשהו מקום שהיה חייב חיבור למה שהיה, כי אחרת אין לו גם ערך ואין לו משמעות, וגם הזיכרון עובד. ומצד שני היה להם גם קול מאוד בריא, כן, עם חוסן, אם נשתמש במילה הזאת, שרצה להקליל את החיים ולהתפתח לחיות. וליצור ולחיות טוב ולשמוח. ואני חושבת שבאיזשהו ספליט מסוים, הם השליכו עלייך כל אחד יותר, אני בטוחה שאת שני הקולות, ועליי קול אחר יותר. אני הייתי המקום של יותר, הקול ששמח, ואם אני כאבתי, אני זוכרת את האמירה, זאת אומרת, לא היה מקום לכאב איתי, או שאני אכאב, אם אני כאב משהו, אני באתי לאימא, או למי שבאתי ושיתפתי בכאב, אז האמירה הייתה, אולי רבים הביעו אותה, יש ילדים רעבים באתיופיה. אני לא יודעת, לא, בהודו ובסין. אני חושבת שבאתיופיה. אני חושבת שזה הזיכרון שלי, יכול להיות שהוא מוטעה, אבל זה מה שאני זוכרת. אבל אני לא אז ידעתי שהאתיופיה, שאני זוכרת אותה כאתיופיה,
היא בעצם פולין שלהם, שזה השואה שלהם, יש ילדים, יש כאב. אני לא שאלתי שאלות אז, אני לא שאלתי מאיפה באה השאלה הזאת, או גם לא ידעתי לעשות את זה וגם לא רציתי לעשות את זה, אבל לא היה מקום לכאב, לשהות בכאב, ואני חושבת שבחדר הטיפולים, שאני באמת המון המון שנים שם, אני למדתי גם לשהות עם כאב, גם לפגוש אדם כואב, לא רק להיות איתו, אלא לפגוש אותו, באמת לפגוש אותו. אני בתור מנהלת החצי שעה שלנו צריכה לשמור על הזמן, אז אני רוצה, קודם כל, בשביל שלא נסיים באווירה המדכדכת, הטובה החמה של הבית, אבל המדכדכת של השואה, להגיד קודם כל שאולי אם ככה באמת את מוצאת את החלק שהיה יותר שלי, גם בחדר הטיפולים, ומאזנת מחדש את משילה הדברים. אותו ממך. כן, שואלת. וסליחה, סליחה, סליחה, קפצה לי. ו... ואני רוצה להגיד שאולי דבר אחד אנחנו יכולות להגיד על המשפחה שלנו. היא הייתה על משפחת המוצא שלנו, היא נתנה לנו המון כוחות עם הכל, נתנה לנו המון חום, המון אהבה, המון חרדות והמון כוחות, נכון. והמון אהבה בינינו. את יודעת מה, אולי אני אסיים רק במילה אחת. כשאימא כתבה את הצוואה שלה, אז היא כתבה שני משפטים. תחלקו הכל חצי חצי ותאהבו אחת את השנייה. כן. וזהו. היא כתבה לכתובת שהיא ידעה שקשובה למקום הזה, כן, וגם כן, היה למי לכתוב את כן. זה, כי אנחנו אוהבות אחת את נכון, השנייה. נכון, היא כתבה משהו שהיא ידעה שהוא קיים, רק היא רצתה נכון. שיהיה לו באמת נוכחות גם בציפייה שלה, אבל אני בטוחה שהיא הכירה את המקום שאנחנו אוהבות אז בואי אחת את השנייה. נסיים בגעגוענו לאימא, כן, ולאבא. ולאבא ולמאמא ל... ולכן, כן, אחת לשנייה תהיו אנחנו לנו בריאים הילדים שלנו, בני במרחק הזוג התל שלנו אביב כבר והחברים תבוא, גם שלנו. מתגעגעות. כן. אורנה, הייתה לי חוויה. וגם לי. חיי, למרות שאנחנו מדברות הרי לא סוגרות את הפה, הייתה לי חוויה. את אחותי האהובה, אני מספרת אין לך עלייך אחרת. לחברותיי. אין אין לי לך אחרת, גם לא אחרת. הייתי רוצה אחרת ולא הייתי בוחרת אחרת. גם מתה אני לא. עלייך. זכיתי, זכיתי, זה פלא שיש לי אותך. טוב, אנחנו נהיות תודה. דביקות. תודה. תודה לך. תודה. ביי.